אמרו לי שהסוגיה בישיבה שעוסקים עכשיו אפילו רבונו מקידושים מיני. אני עסקתי בזה הלוך למעשה כשכתבתי גם בספר שלי מזכיר לדוד יש לי על זה, וגם הכנתי לעצמי שיעור של לקראת הישיבה, כי בהתחלה דובר שאני אהיה מחר בישיבה לשיעור, אז הכנתי לעצמי סוגיה בסוגיה הזאת להבין מה קדיש בבי, קדיש בכסף, מה נפקי מיני, אם זה כתוב, רשי אומר שרבותיו של רשי, רשי מביא, אז זה כתוב מפורש וזה ילפוסה, מה נפקי מיני, הרי שניים זה לא רייסה, על זה אמור היה להיות השיעור, ולנדר בהזדמנות אחרת. עכשיו, חשבתי לעצמי, אין לי שיעור להכין בנסיעה חזור. אבל הנסיעה חזור היא רק 10 שעות. אני צריך לראות, לא, זהו, אני צריך לראות. אלה, אני חושב שזה צריך יותר מ-10. אז בספר הזה, מאמר אחד אני לא צריך, כי זה אני יודע, אני כתבתי. אבל אחרים אני צריך להסתכל. כן, הרבי אומר שמבצע תורה זה מיועד לכל יהודי, המבצע הזה לא מתבטא רק בהדפסה אומנם, אבל זה אחד מהדברים שצריך לפעול.